ערב טוב לכולם. אני לא חושב שבאתי למופע תודות על היוזמה המבורכת לאנשים פה. אני חושב שזו המחויבות של כולנו היום לעשות ולעשות ולעשות. ושם המשחק שלנו היום הוא עשייה. היום אנחנו על הקירות, הנשק מופנה כלפינו, הבדואים ערבי ישראל. מחר אתם היהודים שיושבים בעולם פה ואתם שיושבים בפאנל, חברי הפאנל. אתם היום בכותרות, ומופנית כלפיכם גזענות גם. אנחנו הקורבן של היום. אבל בואו ביחד נתגבש את הכוחות ונצא למסע עשייה על מנת למנוע לכל אלה שרוצים לקחת אותנו שלל לתהום ולהחריב קודם כל את המרקם שנבנה בין תושבי ישראל היהודים לתושבי ישראל הערבים במשך 68 שנה. הם רוצים להחריב את זה קודם כל. על מנת לשמור על הכיסא ועל המיקום שלהם הפוליטי, לא מעניין אותם. העיקר שיהיה להם קורבן. זה מה שחשוב להם. זה מה שמדאיג את נתניהו, את ארדן, את אורי אריאל, את מפכ"ל המשטרה ואחרים. אני לא רוצה לקחת אתכם 68 שנה אחורה. אני רוצה לקחת אתכם ליום רביעי שעבר, ה-18, היום השחור, יום הדמים. יעקב לא נפל קורבן, יעקב עלה לשמיים, הוא שהיד מבחינתנו, זה הגדרתו. הקורבן שנפל בשטח שם זה השוטר. יעקב גם לא מת, ותכף אני אגיד לכם למה יעקב לא מת בשבילנו. אני חושב אם נשאר בשקט, אנחנו נמות, אנחנו אמיתים, ולא יעקב. יום רביעי שעבר, זה היה יום שחור על כל מדינת ישראל. זה אסון נורא לכל מדינת ישראל, יהודים וערבים. יום רביעי שעבר, שהכוחות נכנסו, הם לא נכנסו במטרה להרוס ולפנות בדואים מיישובם, על מנת, או הביאו מיישוב חירן להקים אותו על מנת שיעבירו אותנו ויפנו אותנו. על כל ההיסטוריה ניתן את הכבוד כפי שנתנתי לחליל ואורן שירחיבו על כל ההיסטוריה של אום אל-חיראן, גם בפן המקצועי. הכוחות נכנסו להרוג, לרצוח, לנכבה חדשה, מחזירים אותנו 68 שנים אחורה. לא היו דחבורים ב4 שעות הראשונות. לא היו טרקטורים של הריסות. היו כאלפי שוטרים שהם היום מודים בהם המשטרה להכות, להרביץ. אנחנו ראינו איך הורידו אותם לרצפה וראיתם בעובדות את איימן עודה ושמעתם. כמה שאני אדבר על יום רביעי שעבר, אני לא מצליח לתאר לכם את מה שחווינו שם. חשיכה, כולם יורים, כל אחד מצידו, כל המשטרה יורה, כל אחד יורה לעבר השני. ויש לנו מזל שהרכבים שלהם נפצעו מקלעים, כאילו פגעו בהם הקלעים והכדורים, ואחרת היינו עם 50 יעקב, לא אחד לפחות, או 60. גם האקטיביסטים שבאו מתל אביב היו קורבנות. גם חבר כנסת, ראיתם מה עלה בגורלו. ואחרים, והפצועים שגם לא טיפלו בהם. אז הכדור הראשון נורה לעבר יעקב ב-11:06. זה הכדור שהרג אותו. הכדור השני שנורה ליעקב, נורה ביעקב, זה 6:45, ההצהרות של אדון ארדן ואדון ביבי נתניהו במפכ"ל המשטרה, שהוא שייך לתנועת דאעש ולאחרים ולתנועות אחרות. הכדור השלישי שנורה ליעקב, זה שהוא נשאר בשטח במשך 6 שעות, בלי טיפול, בלי עזרה ראשונה. הכדור הרביעי שנורה ליעקב, נורה לו ב-11:10 כמעט, שהמבנים שהוא בנה החריבו אותם, הרסו אותם, של הילדים שלו, של האחרים שלו, השכולים, ושל האחרים שלידו, הבני אחים וכולם. הכדור החמישי שנורה ליעקב זה ששמרו את גופתו
במעצר. ואתם שמעתם את קביעת בית המשפט העליון שאמר אסור ואין חוק כזה ואין זכות לאף אחד לעצור גופה. ואנחנו אומרים שאלוהים בורא עולם אמר לנו אין זכות לאף אחד לקחת חיים של מישהו אחר. מי אתה? מי הפקיד אותך שתיקח את החיים שלי? או את החיים של דוד שלי? או את החיים של מישהו אחר? גם את החיים של השוטר. מי אתה? מי נתן לך את הסמכות הזו? באיזה חוק? של הטבע? של האנושיות? של מי? והכדור האחרון זה שהילדים שלו והאישה שלו וכולם נשארו בקור הזה עכשיו ללא קורת גג. ילדים אחרי 8 ימים שלא התרחצו. נשים שלא אכלו, שלא שתו, שלא ישנו. מה תגידו להם? אם לא נגבש את הזעקה שלנו ביחד, אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו. נגיד מאוחר, ספיק. ראינו מה יכולה להולל מדינת ישראל והשלטון שלה, שמתיימרת להיות מדינה דמוקרטית, מודרניזציה, טכנולוגיה וקדמה. אז צריכים לפקוח את העיניים ולהתעורר ולצאת במסע עשייה, ולא רק סדנאות ודיבורים והרצאות וסולידריות והזדהות. זה לא מספיק. אני רוצה המשכיות למפגש הזה, ואני אומר את זה לאחראים פה על הפאנל. אם לא תהיה המשכיות ורציפיות של העשייה, נבכה, ולא נבכה דמעות הפעם. עוד פעם נבכה דם, ועוד פעם נשלם בדמנו. אנחנו לא סחר שהשתמשו בנו על מנת לאגור קולות לבחירות ולמקומות אחרים. יש לי כמה מסרים שאני רוצה לשלוח יחד איתכם ויחד עם הפאנל שמארגן את המסע הזה, את המפגש הזה. דבר ראשון, אנחנו לא יורדים מזה. ביבי נתניהו חייב להתנצל לכל האומה הערבית במדינת ישראל ולבוא לנחם את המשפחה ולהתנצל גם בפני התקשורת על האמירות וההצהרות שלו, הגזעניות, שיפסיק להסית נגדנו. 2. השר לביטחון הפנים ארדן ומפכ"ל המשטרה אלשיך חייבים לפשוט את מדיהם עוד עכשיו. אתמול, שלשום היו צריכים לפשוט, לא היום ולא מחר, כי הם בושה לכהן בתפקיד כזה אחראי שיש מתחתם כל כך כוחות בעלות פוטנציאל כוחני רק שרוצים להרוס ולהחריב ולהקריב בנו. הם לא רואים לתפקיד הזה. הם צריכים להתפטר. אנחנו לא רוצים התנצלות מהם, כי אנחנו יודעים מי הם. פושעים. הם הפושעים האמיתיים. הם הטרוריסטים האמיתיים. דבר שלישי, הקמת ועדה ממלכתית לחקירה, בשיתוף יחד איתכם ויחד עם משפחת השוטר ההרוג, הקורבן. אנחנו מביעים צער ותנחומים למשפחה של השוטר, הוא נפל קורבן גם למעשים שלהם ולהסתה שלהם, וביחד רוצים ללכת עד הסוף עם זה שתהיה ועדת חקירה ממלכתית ותחקור את נסיבות המוות ותחקור את כל האירוע. בנגב יש פוטנציאל לבנות את כל מדינת ישראל, גם את מדינת גוש דן, גם את מחוז ירושלים וגם את מדינת הפריפריה, ולהביא אותם ולהעתיק אותם לפה בנגב. ויש אפשרות כזו, ולחיות בדו-קיום. רוצים להפריך את השממה בנגב על כל תושביו, לא תושב על חשבון תושב. מספיק. אני לא עומד את הזמן, תעמדו לי את הזמן אתם. די. אני לא יודע, אני ברחתי אתמול בלילה כי הגיעו אליי חברים וברחתי איתם לבית בפעם הראשונה מאז יום רביעי שעבר, לבית שלי. ברחתי איתם ויש אחת מהם הייתה פה. כמה שברחתי וניסיתי להתעלם מהילדים
שמסביבי, זה עדיין לא עזר לי. בסוף המפגש נפלתי, ובכיתי. וזכותי לבכות, אבל אם לא נחבק אחד את השני עכשיו, ונרוץ ביחד, אז מתי? אז מתי? שיחריבו את הנגב? יש מרקם חברתי תרבותי בין אוכלוסיות הנגב, בנגב, אם זה יהודים, אם זה בדואים, שבמשך 68 שנה עשינו למען זה, והם מחריבים את זה היום? אל תיתנו הזדמנות לזה לקרות. אל תיתנו הזדמנות, אתם אחראים על זה. בואו ננצח אותם. בואו נחולל שינוי אמיתי, ולא רק בדיבורים, אלא בעשייה. בואו ונעשה. חברים, תם הזמן של להסתכל על השני כמו קורבן. הגיע הזמן להיות בשטח ולעמוד בפניהם ולהגיד להם, אנחנו חוסמים אתכם, לא הם יחסמו אותנו. רצו את ההלוואה של יעקב ב-40 איש, קיבלו פצצה לפנים והופיעו ב-40,000. רצו אותנו לבד באום אל-חיראן וקיבלו פצצה לראש, לעיניים, למוח, וקיבלו את כל קהילת ישראל, אם זה יהודים ואם זה ערבים, שלא עוזבים אותנו. אני עזבתי ובאתי אליכם, ואתם יודעים, אצלנו מסעות הולכים וחוזרים אנשים. אנשים הולכים ואנשים באים, לא מפסיקים. זה נכון מחמם, זה נכון מרגיע, אבל זה לא מספיק. צריך לעשות עוד יותר. חברים, יש לי עוד זמן? 3 דקות. ביישוב אום אל-חיראן מתיישבת לאוכלוסייה נאותה נאורה, עם פוטנציאל, ויעקב לא מת, זה מה שרציתי להגיד לכם. יעקב לא מת כי יעקב וחברים פה מכירים אותו טוב, ורג'ל חור מכיר אותו טוב מאוד. גידל דורות, גידל גיל אחרי גיל, והטמיע בהם ערכים, הטמיע בהם מסורת, הטמיע בהם כבוד, וכל מה שקורה. יעקב בוגר אוניברסיטאות ומשכיל ואקדמאי. היה נציג ישראל פעמיים במשלחות לאירופה בגרמניה ובארצות הברית למדעים, טכנולוגיים ומתמטיקה. הוא גידל מסביבו ביישוב אום אל-חיראן רק אישה שהוא נשוי אליה, היא דוקטור למדעי מזרח תיכון והיסטוריה. הבן הבכור שלו השנה מסיים תואר לרפואה. הבן השני שלו סיים הנדסה במכללה הטכנולוגית. הבת השלישית שלו סיימה תואר ראשון בחינוך במכללת קיי. האחיינים שלו, האחים שלו, הדודים שלו, הבני דודים שלו, כולם ביישוב. ואתם יודעים, ורובכם יודע איזו אוכלוסייה יש ביישוב אום אל-חיראן. אחוז האבטלה שואף לאפס בקרב כל המתיישבים באום אל-חיראן, אם זה נשים ואם זה גברים. אישה שלא עובדת בחוץ, גם מתוך השכלה ומתוך דברים אחרים, היא עובדת מתוך היישוב. אם יש לה חנות, אם היא עוסקת ברקמה, ואם היא עוסקת בלבן וגבינות ודברים אחרים, ואם היא עוסקת בציורים, ואם היא עוסקת בעוד תחומים אחרים. אז מי שאצלנו מובטל, הוא מושפל, הוא מנודה כמעט. ורובכם ביקר ביישוב הזה. רובכם מכיר את היישוב הזה מקרוב. אז יעקב לא מת, אנחנו נמשיך בדרכו, במתווה שהוא התווה לנו, נמשיך לדגול בדגל הידברות, בדגל השלום וגם בדגל החינוך, השכלה, הקדמה והשאיפות קדימה. זה החזון שלו, נגשים את חלומו, נמשיך לעשות בדרך שהוא רצה שנמשיך בה. יעקב השאיר אותנו ועלה, אני אומר עלה לשמיים. ועלינו ביחד, לא רק בתושבים של אום אל-חיראן, לקחת את זה ולמנף למען ביחד, למען דו-קיום,
וראיתם אולי בתחקיר של המערכת לפני כמה חודשים שהתושבים בגרעין חירן היהודית המתיישבים אומר אני לא בעד. כשאני אומר לו בוא נקים את היישוב ביחד, אני לא בעד זה. אנחנו אנשים שרוצים וקיבלנו את החוק ובאנו להידברות ונמנעה מאיתנו את האפשרות ואת הזכות הזו להידברות אפילו. כופים עלינו דברים שלא מתאימים לנו. רוצים לתכנן לנו, תנו לנו את האלטרנטיבה לבחור את התכנון הראוי שיכול להביא מענה לצרכים שלנו ולדרישות שלנו כאוכלוסייה בעלת אורח חיים ומאפיינים אחרים באוכלוסייה היהודית. ותפסיקו לתת לנו בהכתבה אופציה אחת וליהודי 8 אופציות. תודה לכם.